אחד הקהלים היותר מאתגרים ומסקרנים לתקשורת המדע בישראל הוא הקהל החרדי. 12% מהאוכלוסייה, שלצד כבוד ועניין ברפואה המערבית, לא רואה במדע אוטוריטה בנוגע לשאלה איך עולם הטבע פועל. לפחות לא כשהתשובות שמציעה המדע אינן עולות בקנה אחד עם האמונה או כתבי הקודש. איך נראית הנגשת מדע בכלי תקשורת חרדי, שכפוף לוועדה רוחנית, שמחליטה מה מותר ומה אסור לומר? נמצא איתנו מתי גרינפלד, כתב יתד נאמן, תודה שהצטרפת אלינו. שלום. מתי, אנחנו נפגשנו לראשונה בכנס של תקשורת המדע אחרי שחזרת מביקור כתבי מדע במאיץ החלקיקים בסרן. לכתבה שפרסמת בעקבות הביקור קראו מאיץ האמונה, והיא תיארה גם את ההיבטים הפיזיקליים של גילוי בוזון היגס, שזכה לשם החלקיק האלוהי, וגם דיברה קצת על הקשר בין אמונה ומדע. תוכל לספר איזה תגובות קיבלת? התגובות לכתבה הזאת היו הרבה יותר מתגובות רגילות, ממש תגובות נלהבות. אני זוכר שזה פורסם ביום שישי במגזין, ואני בא לבית הכנסת ואני רואה שכולם מרוגשים, מסתכלים עליי כזה, תשמע, שיחקת אותה, ממש היה תגובות לא רגילות. זה אולי זה פעם ראשונה שכתב מיתד נאמן בכלל נוסע עם משלחת מדעית. זה היה באמת מאוד לא שגרתי, זה סוג של איזשהו עניין מדעי כבד, שפתאום מגיע באיזה עיתון שכמעט ולא מסקר את הנושא הזה ולא נוגע בזה. אז קודם כל לי זה חשף שהרבה מאוד אנשים בציבור החרדי מתעניינים בנושא המדעי, ויש, נקרא לזה, צמא אינטלקטואלי בציבור החרדי, רוצים להכיר את העולם המדעי, אבל בצורה מבוקרת, כי הם יודעים שיש איזשהו סתירות בין העולם המדעי לעולם התורני, אז הם רוצים להיחשף לזה, אבל שמישהו יחשוף אותם בצורה נכונה. נגיד, העורך למשל מאוד הבליט את השיחה שלי עם פרופסור אליעזר רבינוביץ', שהוא המדען הראשי שם הכי בכיר בסרן, הוא אמר לי שדווקא כאדם מאמין יותר קל לו לחיות בעולם של הפיזיקה. אמר לי, על כל דלת שאנחנו פותחים, אנחנו מגלים עוד 10 דלתות סגורות, אנחנו באמת רואים שאנחנו ממש ממש קטנים ואין לנו תשובה. אז אדם שהוא מאמין, אז הוא הרבה יותר קל לו, כי יש לו איזו ענווה פנימית, זאת אומרת, הוא יודע יש את הבורא מעליו, והוא רק בן אדם קטן, ויש כוחות יותר גדולים ממנו, והוא לא מתיימר באמת להבין את הכל. אז הנה, הגעתי בעצם לקצה גבול של ההבנה שלי, יש דברים שאני לא יכול להסביר, ובעצם בכתבה הזאת גם הראינו שגם המדענים בעצם נמצאים, הם הצליחו לעשות פה מכונה מאוד מאוד גדולה, אבל הם בסופו של דבר מגיעים לאיזה גבול ביכולת שלהם להבין את הטבע, וזה בעצם היה הכותרת של הכתבה, מה שנקרא מאיץ האמונה. ולהסביר בעצם שכולנו אנשים וכולנו, זאת אומרת שזה אין סתירה, ולהפך, הרבה פעמים מתוך המדע מגלים את האמונה. סיקור מדע זו תמיד משימה מורכבת, כי לקוראים חסר המון ידע מקדים. האם העבודה שלך, נגיד, במקרה הזה של מאיץ האמונה, הייתה יותר קשה? כי לרבים מהקוראים אין רקע מדעי כמעט בכלל, או שהיא יותר קלה, כי הם מורגלים בטקסטים שהם מורכבים ושקשה להבין אותם? זה נכון שבאמת להרבה מהקוראים שלי אין רקע מדעי, אבל כמו שאמרתי, יש להם סקרנות אינטלקטואלית, זה ציבור שהוא בעצם נמצא כל הזמן בלמידה, ולכן גם אם נגיד יש איזה נושא חדש, אז הם יראו בזה אתגר, לא איזה משימה קשה שהם לא יכולים לעמוד. למשל, במקרה של סרן למשל, כן? אז לא נכנסתי לנושא, לקרבי הפיזיקה הקוונטית, כי באמת הקוראים שלי באמת אין להם מושג מה זה אומר. השתדלתי לדבר איתם בשפה שלהם, בשפה של מישהו שעומד מול מכונה ענקית, שנבנתה כדי לעזור למדע לחקור דברים שהיו אז רק בתיאוריה, מכונה שהיא 27 קילומטר, טבעת של 27 קילומטר, 100 מטר מתחת לאדמה. זו חוויה אדירה להיות בכזה מקום ולספר על הדבר הזה. בכללי, אני לא חושב שיש איזה הבדל גדול בסיקור דבר כזה בין עיתון חרדי לעיתון חילוני. כאילו, בוא נגיד ככה, הידע המדעי של קורא ממוצע, חרדי או חילוני, במכניקת הקוונטים הוא אפס מוחלט, כן? אפשר להסביר בגדול את אותם דברים, הרקע המדעי ונושא כל כך כבד, זה באמת כבר לא משנה. דווקא אני חושב שחרדים שמורגלים עם טקסטים שהם לא טקסטים חדשים, לחדד את הראש עם מה שנקרא בסוגיות תלמודיות וזה, אני חושב שדווקא יותר קל להם עם דברים יותר מורכבים, לא אכפת להם לקרוא עוד פעם את הטקסט בשביל להבין אותו, כי הם רגילים לזה, ודווקא אצל קוראים חילונים אני חושב שהוראה זה משהו טוב, זה לא מעניין, נעביר הלאה. בכללי אני חושב שאפשר באמת בכל נושא מדעי,
אפילו כזה לתת די בקלות כמה משפטים את הרקע בצורה מאוד מאוד פשוטה, לא להסתבך, לא יותר מדי ללכת הצידה, ולהמשיך הלאה, סך הכל זה לא מאמר מדעי, זה סך הכל כתבה בעיתון. יש כמה נושאים שהם מוקדי חיכוך קבועים, בוא נאמר את זה ככה, בין המדע ופרשנות מילולית של התנ"ך. נגיד, כמו גיל העולם, הבריאה, לעומת התפתחות של יצורים חיים. איך אתה מתמודד עם סיקור של נושאים כאלה? באמת נושאים כמו המפץ הגדול, גיל העולם, אבולוציה, זה נושאים שהם כפירה מוחלטת ואני לא אכתוב עליהם אף פעם. סתם, האבולוציה והמפץ הגדול זה בעצם תיאוריות, זה לא משהו שמישהו הוכיח את זה. עד היום יש המון המון שאלות שאין עליהן תשובה בדבר הזה. יש הסברים, אבל בעצם שום דבר לא באמת הוכח, ושאלות עדיין פתוחות. מה שמעניין אותי זה דווקא הצד השני, ודיברתי על זה בכמה פורומים שהייתי, למשל בארצות הברית, שמים את שתי התיאוריות האלה אחת מול השנייה. התיאוריה הדתית, קוראים לזה בריאתנות. זאת אומרת שהעולם נברא ונוצר על ידי כוח עליון. בארצות הברית יש הרבה כבוד לתיאוריה הזאת, ויש לה משקל, ואף אחד לא מזלזל במי שחושב וככה. ופה בארץ זה פשוט נורא והיום. זאת אומרת, לפני 10 שנים היה המדען הראשי של משרד החינוך, הוא ניהל איזה מאבק נגד הוראת האבולוציה כתיאוריה בלעדית, וכל האקדמיה יצאה נגדו בחרב וחנית, ופתאום בפתיחות שיש תמיד באקדמיה, בדבר הזה, שיש עוד תיאוריה של בריאתנות, פה היא נעלמת לגמרי, וזה קצת מציק לי הדבר הזה. אז מבחינתך אין הבדל בין תיאוריה דתית, או אמונה דתית ובין תיאוריה מדעית? זאת אומרת, מבחינתך זה שני דברים מקבילים? לא, זה לא שני דברים מקבילים. זאת אומרת, היהדות והמדע הם לא דברים שסותרים אחד את השני. זה שני דברים שקיימים. ליהדות יש את התיאוריה שלה איך הדברים קרו, אבל אני אומר שיש פה איזושהי חסימה מסוימת, כמו בשני הציבורים, כמו שאנחנו בעצם לא מכניסים את הנושא של האבולוציה אלינו, ככה גם בקהילה המדעית מאוד מאוד מתרחקים מהבריאתנות, ממש כמעט אותו דבר. טוב, אז לך אין מה להלין, אתה אמרת שלא היית מדבר על כן, אני לא אבולוציה מעלין, שלך. לפעמים באים אלינו כאילו אנחנו הסגורים, אבל מתברר שהסגירות היא בשני המקומות, זה העניין. או טוב, אנחנו לא ניכנס כאן לוויכוח, או שזה לא נחשב לתיאוריה מדעית, אבל שאלה אחרת. אלא באמת תיאוריה דתית. אבל יש לי שאלה אחרת שאני חושבת שאתה יכול להאיר את עיניי בנושא שמאוד מטריד אותי אישית. ביתד נאמן מעלימים נשים מהכתבות, אז לא רק שאין תמונות, גם הרבה פעמים אין שמות או אין ציטוטים של נשים. פעם, אני פשוט יודעת כי פעם פרסמתם ידיעה על מחקר שאני ערכתי יחד עם קולגות, ורק הגברים הוזכרו. זאת אומרת, אני ועוד קולגה נשית שלי פשוט נמחקנו מהכתבה. אז הקוראים והקורות שלכם לא יכולים לדעת בכלל שיש נשים שעושות מדע, כי אתם מעלימים אותן. עכשיו, אני מבינה שהגברים אמורים ללמוד גמרא, אבל הנשים הן המפרנסות ויוצאות לעבוד, אז למה כחברה או כמייצגים של חברה לא רוצים שנשים חרדיות יתרמו למדע וידעו שיש מדעניות? זה קודם כל אני מתנצל בפנייך בשם העיתון, אני לא מכיר את המקרה הזה. תודה. אני יכול רק לברר את זה, באמת נשמע לי מוזר מאוד, כי יש איזו טעות מאוד נפוצה, אני לפעמים גם קורא את זה במקומות שמסקרים כאילו את העיתונות החרדית. ביתד נאמן יש בהחלט שמות של נשים שמוזכרות ומרואיינות, ואני בתור עורך כלכלי מביא מאמרים שלמים מנשים שהן עורכות דין, בנושאים של נגיד ביטוח לאומי או בנושאים אחרים או בכל מיני רואות חשבון עם השם שלהם המלא ועם הקרדיט והכל, ויש אצלנו נשים שכותבות הרבה ומתראיינות נשים מהאקדמיה בכל מיני עניינים. יש לנו מוסף נשים מיוחד שיוצא כל יום חמישי, מוסף מיוחד לנשים, זאת אומרת, הן מוזכרות והכל נמצא. המקרה הזה מאוד תמוה לי. לגבי תמונות של נשים, אין תמונות של נשים, אפילו לא במוסף של אנשים אין תמונות של נשים, זה ההלכה, אנחנו לא יכולים לכפף את ההלכה לפי מה שאנחנו רוצים. אבל כמו שאני אמרתי, אין לנו שום בעיה לפרסם מאמר מדעי של נשים, כמו שאני מפרסם מאמר כלכלי של נשים, שיש בו תועלת לציבור, אין שום בעיה לפרסם את זה עם השם המלא והכל, תמונה לא.
אבל לגבי מה ששאלת, לגבי החברה, אנחנו באמת לא שוללים שום אפשרות ושום דבר שנשים חרדיות ילכו ללמוד מדע, זה ממש לא נכון. אני רוצה לך, בנימה אישית, לי יש לי בת 18 וחצי, שהיא אמרה לי, אבא, השאיפה שלי זה להיות מדענית. איזה יופי. כן, זה מאוד עניין אותה, אבל כשאני התחלתי לברר איזה משהו כזה, אפילו דיברתי עם מכון ויצמן, אין שום מסלול שמותאם בשבילה. וללמוד מדע ולאדם דתי, ולאדם חרדי, זה מתנגש עם ערכי יסוד מאוד שהוא מאמין בו, כי ישר מכניסים, כמו שדיברנו על האבולוציה, זה ישר נכנס. אבל אני חושב שאם מכון ויצמן או הטכניון יישב וידבר עם ראשי סמינרים, יכשיר איזשהו מסלול למדעניות חרדיות בשיתוף ובהידברות, זה יכול להצליח מאוד. אני מראה לך מה שקרה בתחום של ההייטק למשל, יש היום אלפי בנות חרדיות שלומדות הייטק ברמות מאוד מאוד גבוהות, ברמות של תארים וזה, חלקם כן עושים תארים וחלקם לא, אבל ממש משתלבות בחברות הכי גדולות במשק, וכולם מרוויחים מזה. אז אם באמת תרצו לשלב בהתאמה לאורח החיים החרדי, אני בטוח שכולם ירוויחו מזה. מתי, תודה רבה רבה לך גם על מה שאמרת עכשיו, שכמובן זה הזדמנות להמשך שיחה בעתיד. בהחלט. וגם על שהארת את עינינו בנוגע למה יכול להיכנס, מה לא יכול להיכנס ולמה. אני חושבת שזה מאוד יעזור לכולנו להתאים את הנגשת המדע לקהלים שונים, אז תודה לך. תודה לכם, תודה לך. זה רק בשיתוף פעולה, כולנו רק נרוויח מזה.